שלום לכם תלמידים, שמי טליה, טליה אילוביץ', אני מורה למדעים, אני מלמדת בבית ספר רגבה, מושב רגבה שסמוך לנהריה, והיום באתי ללמד אתכם, אני מאוד מאוד שמחה להיות כאן, אז בואו נתחיל. אז מה נלמד היום? היום אנחנו נלמד כיצד בעלי חיים מותאמים לסביבת החיים שלהם. אתם יכולים לראות כאן בשקף, יש לנו תמונה של גמלים, זיקית, דוב קוטב. אנחנו נלמד היום כיצד הם מתאימים את חייהם לסביבת חייהם. אז מה להביא לשיעור? דף, עיפרון וגם אוזניות שמע. למה אוזניות שמע? יהיה לנו סרטון וכדאי לשמוע אותו באיכות טובה. אז בואו נתחיל. לפני שמתחילים, מתעבררים קצת. מקווה שהספקתם להביא עיפרון ודף. יהיו לנו מעט משימות. אנחנו נצפה עכשיו בסרט שמתאר כיצד דג הסולית הרעילה מותאמת לסביבת החיים שהיא חיה בה. חיה בקרקעית הים. אנחנו נראה סרט מאת דוקטור שי שפיר, שאגב הוא היה מרצה שלי באורנים, הוא זואולוג ימי. על קרקעית הים באילת שוחה לו בעצלתיים דג מוזר למראה, שטוח לגמרי ומוסווה היטב סביבתו. סולית רעילה, דג ממשפחת הסולנטיים, המכונה גם דג סנדל או דג משה רבנו. האגדה מספרת כי נוצר מתבנית סנדלו בקרקעית הים של משה רבנו, כאשר חצה את ים סוף. הסולית מיוחדת כי דג ששוכב על הצד, כן? כאשר הסולית בקעה מהביצה, היא הייתה כמו כל דגיג רגיל. אך עם גדילתה, החלה עין אחת לעבור צד. אותו צד גם התחיל לקבל צבנים בכתמים כתמים, והסולית איבדה את שלפוחית הציפה, ושקעה ונשכבה על צידה על קרקעית החול, כאשר שתי עיניה מסתכלות מעלה. הצבנים על גופה מתאימים לבית גידולה, קרקעית החול של שונית האלמוגים. וכאשר היא לא נעה, ולעיתים אף מכניסה את שולי גופה אל תוך החול, מאוד קשה להבחין בה. אז ראינו עכשיו את הסרטון, כיצד דג הסולית הרעילה מותאמת לסביבת חייה. אנחנו עוד נחזור אל הסרטון הזה. זה רק משהו קטן. לפתיחה. אז בואו נראה קודם כל מה אנחנו כבר יודעים. למדנו בשיעורים הקודמים על סביבות חיים שונות. למדנו על המדבר, למדנו על הנחל, על החורש וגם על חוף הים. אנחנו גם למדנו שלכל סביבת חיים יש את התנאים המיוחדים שמתקיימים בה, לגבי טמפרטורה, אקלים, סוגי קרקע ועוד. היום אנחנו נלמד בהתאמת בעלי חיים לסביבה שלהם שני סוגי התאמות. התאמה אחת שנקראת התאמת מבנה גוף, והתאמה שנייה, התאמה התנהגותית. בהתאמת מבנה גוף, בעל החיים מותאם לסביבת החיים שלו במבנה גופו. למשל, הגודל של האיברי גוף שלו, הצורה, הצבע וכו'. ההתאמה ההתנהגותית זו התאמה שכיצד בעל החיים מתאים את עצמו מבחינה התנהגותית לסביבת החיים שלו.
לדוגמה, מציאת מסתור, שעות פעילות, תגובה, התגוננות, שמירה על צאצאים, התאמת מבנה גוף והתאמה התנהגותית. אני אתן לכם עכשיו דוגמה, דוגמה על דוב הקוטב. אנחנו יודעים שדוב הקוטב, הסביבת חיים שלו קרה מאוד, התנאים מאוד קשים. הטמפרטורה מאוד נמוכה, יש מחסור במזון, רוב ימות השנה קרים מאוד, ועל כן יש לו התאמות של מבנה גוף והתאמות התנהגותיות. אז בואו נראה איזה התאמות מבנה גוף. יש לו פרווה צפופה מאוד, ארוכה וסבוכה, וזה כמובן כדי לשמור על חום גופו. מה עוד יש לו במבנה הגוף מיוחד? יש לו צבע פרווה לבן, וזה לשם הסוואה, הסוואה מפני הנטרפים שלו, לא מפני טורפים, כי כמו שאנחנו יודעים, הדוב הוא טורף על ואין לו טורפים, אבל הוא מאוד לא רוצה שיראו אותו אלה שהוא טורף אותן. והתאמת מבנה גוף נוספת היא שיש לו מתחת לאור שומן, שומן תת-אורי, שגם זה שומר עליו ומסייע לו מפני הקור. בואו נראה איזה התאמת התנהגות יש לו. הדוב נכנס לתרדמת חורף כאשר הקרקע כולה מכוסה בשלג וקשה מאוד להשיג מזון. זו התאמה התנהגותית. אנחנו נראה עוד דוגמה אחת. הדוגמה הנוספת היא שחף. אנחנו יודעים שסביבת החיים של השחף היא חופי ים, ים. המזון שלו הוא סרטנים ודגים שנפלטים מהים. יש לו התאמות מבנה גוף והתאמת התנהגות. התאמת מבנה הגוף שלו היא שיש לו בין האצבעות, יש לו קרומים שבאמצעותם הוא שוחה היטב. יש לו גם מקור מיוחד שבעזרתו הוא יכול לאכול את הדגים ואת הסרטנים שדיברנו עליהם קודם. התאמת התנהגות, הוא הולך על החוף, הוא מתעופף מעל כדי למצוא את המזון שלו. אני רוצה לתת לכם עוד דוגמה. דוגמה נוספת היא הזיקית. בואו נסתכל על התמונה. תראו את התמונה. הזיקית, קשה לנו מאוד לראות את הזיקית בתמונה ששמתי לכם. בתמונה הזו, הזיקית מוסווית. היא ממש מותאמת בתוך הסביבה, בגוונים שלה. אז בואו נראה את התאמות מבנה הגוף שלה. הגוף שלה צר, כי איפה היא חיה? היא חיה בסביבת עצים, שיחים, והיא צריכה לזוז בין הענפים, ועל כן גופה צר. והאצבעות שלה מותאמות ללפיפה של הענפים. ובכך היא מצליחה לנוע על העץ. וכמו שאמרנו בהתחלה, מאוד בולט אצלה, זה הסוואה שלה. הזיקית משתנה על פי הצבעים שיש בסביבה. יש לו גם התאמת התנהגות, הזיקית איטית מאוד, וככה היא נשמרת מפני האויבים שלה, הטורפים, ויש לה הרבה. על כן היא צריכה להתאמע היטב בסביבה, והיא צריכה להיות גם איטית. אז ראינו עכשיו שלוש דוגמאות. נתחיל ללמוד. אני אחזור מעט על סביבת החיים המדבר ועל התנאים שיש במדבר. כמו שאנחנו יודעים, במדבר יש תנאים קשים מאוד,
טמפרטורה מאוד גבוהה במהלך היום. יש מחסור במים. טמפרטורה מאוד נמוכה ביום, אך היא מאוד, מאוד גבוהה ביום, אך היא מאוד נמוכה בלילה. ויש גם סופות חול. אני אגיד לכם עכשיו את ההתאמות באופן כללי. אנחנו לא נמיין אותם להתאמת התנהגות והתאמת מבנה גוף, אבל באופן כללי הגמל מותאם בכך שיש לו רגליים ארוכות, יש לו ריסים ארוכים, יש לו שתן מרוכז וצועה יבשה, יש לו פרווה קצרה, זיעה מועטה ושתיית מים מרובה בבת אחת. אנחנו נעשה עכשיו טבלה, אנחנו נשלים אותה, אתם תשלימו אותה לבד בבית. אתם זוכרים שאמרתי לכם להכין דף בעיפרון? הנה זה הזמן. אז בואו מהר נעתיק את הטבלה, ואני אסביר לכם כיצד למלא אותה. אז אם אתם תראו בעמודה בצד ימין, כתוב התאמה, ובעמודה הזו רשומים כל, או רשומות כל ההתאמות שיש לגמל. מה שהזכרנו בשקף הקודם. רגליים ארוכות, ריסים ארוכים, שתן מרוכז, צועה יבשה וכו'. בעמודה אמצעית יש לנו את הסיבה, שלמעשה התנאים שיש לנו במדבר. ויש לנו שלוש סיבות. אחת, עם מחסור במים, שתיים, טמפרטורה גבוהה, ושלוש, סופות חול. כשאנחנו נשלים את הטבלה, אנחנו נבחר אחד מתוך שלושת הסיבות הללו, אוקיי? בעמודה מצד שמאל, יש לנו את סוג ההתאמה, מה שלמדנו. התאמת מבנה גוף או התאמת התנהגות. אנחנו נעשה ביחד את ההתאמה הראשונה, ואחר כך אתן לכם 4 דקות להשלים את הטבלה. אז רגליים ארוכות. מה הסיבה שיש לגמל רגליים ארוכות במדבר, שכל כך חם בו, שיש בסופות חול, שיש מחסור במים? למה הוא צריך רגליים ארוכות? אז הסיבה היא שהטמפרטורה מאוד גבוהה. והרגליים הגבוהות מרחיקות אותו מהחול החם. איזה סוג התאמה זו? רגליים, מבנה גוף, נכון. אני אתן לכם עכשיו 4 דקות ותשלימו את הטבלה. בהצלחה!
היי, חזרתם אליי, יופי. איך היה? קל? קשה? אני לא יכולה לשמוע אתכם. טוב, אז בואו נראה את הפתרונות. אני הכנתי לכם את הפתרונות, בואו נראה. את הדוגמה הראשונה עשינו ביחד, אני לא אחזור עליה, אבל ריסים ארוכים. מה הסיבה שהגמל זקוק לריסים ארוכים במדבר? כן, סופות חול. סופות, הריסים מסייעים לגמל למנוע מהחול בסופות להיכנס לתוך העיניים. אז הסיבה היא סופות חול. ואיזו התאמה זאת? כן, התאמה של מבנה גוף. ריסים, מבנה גוף. ההתאמה הבאה היא שתן מרוכז. אנחנו נעשה את זה ביחד. שקף, שתן מרוכז וצועה יבשה. בשני המקרים, הסיבה היא מחסור במים. הגמל לא מבזבז מים בכך שהוא מטיל שתן מרוכז וצועה יבשה. וכמובן שסוגי התאמה הם התאמת מבנה גוף. פרווה קצרה, כמובן, טמפרטורה גבוהה זו הסיבה, וההתאמה היא התאמת מבנה גוף. זיעה מועטה, גם מחסור במים והתאמת מבנה גוף, ושתיית מים מרובה בבת אחת, זה מחסור במים וזה התאמת התנהגות. שימו לב שבטבלה רוב ההתאמות הן התאמות של מבנה גוף, אבל שתיית מים מרובה זה ההתנהגות של הגמל בגלל המחסור במים שיש במדבר. אז בואו נלך הלאה. היחידה, התמירון. התמירון חי בסביבת חופי אגמים וחופי נחלים גם. כיצד מבנה רגליו מותאמים לסביבת חייו? בואו נחשוב. בואו נחשוב רגע. אני חוזרת, כיצד מבנה רגליו מותאמים לסביבת חייו? חשבתם על רעיון? אני אתן את התשובה. התמירון, כשמו תמיר גבוה, יש לו רגליים גבוהות וארוכות, כי הוא חי על גדות הנחלים וגדות האגמים. ובכך שיש לו רגליים ארוכות, הוא מצליח להיות במים הרדודים ולאכול חרקים, צמחים, בעלי חיים קטנים שנמצאים במים הרדודים. בואו נראה עוד חידה. דג אבנון. דג אבנון חי בשונית האלמוגים וצבעו כצבע שונית. איזו התאמה זאת? ובמה היא מסייעת לו? בואו נחשוב. איזו התאמה? התאמת מבנה או התאמה התנהגותית? למה הוא צריך את זה? מה הסיבה? במה זה מסייע לו? נחכה קצת, תחשבו. אני אתן לכם את התשובה. זו התאמה כמובן של מבנה גוף. הוא מסווה את עצמו. הצבעים שלו נראים בדיוק כמו הסביבה, והגוף שלו משתנה. זו התאמת מבנה גוף. ולמה הוא צריך את זה? כדי שלא יראו אותו הנטרפים שלו. ואולי גם הטורפים. אוקיי. עכשיו, בואו נצפה שוב בסרט. אתם זוכרים את הסרט בהתחלה שראינו? על הדג הסולית הרעילה? נראה לי שנבין אותו קצת יותר עכשיו. אז בואו נצפה בו שוב. על קרקעית הים באילת, שוחה לו בעצלתיים
דג מוזר למראה. שטוח לגמרי ומוסווה היטב בסביבתו. סולית רעילה, דג ממשפחת הסולנטיים, המכונה גם דג סנדל או דג משה רבנו. האגדה מספרת כי נוצר מתבנית סנדלו בקרקעית הים של משה רבנו, כאשר חצה את ים סוף. הסולית מיוחדת כי היא דג ששוכב על הצד. כן? כאשר הסולית בקה מהביצה, היא הייתה כמו כל דגיג רגיל. אך עם גדילתה, החלה עין אחת לעבור צד. אותו צד גם התחיל לקבל צבנים בכתמים כתמים, והסולית איבדה את שלפוחית הציפה, ושקעה ונשכבה על צידה על קרקעית החול, כאשר שתי עיניה מסתכלות מעלה. הצבענים על גופה מתאימים לבית גידולה, קרקעית החול של שונית האלמוגים. וכאשר היא לא נעה, ולעיתים אף מכניסה את שולי גופה אל תוך החול, מאוד קשה להבחין בה. היי, חזרתם אליי. אז אחרי שצפינו בסרט, תהיו מול הדף במה שרשמתם בו, ונראה. אז איזה התאמות מבנה גוף היו לסולית הרעילה. כן, צבעי הסוואה, להסתובבות מפני טורפים ונטרפים. במבנה הגוף, עיניים למעלה, כדי שיוכל להיות בקרקעית ולראות את מה שקורה מעליו. זהו, בואו נעבור הלאה. בואו נתרגל באתר אופק. אז בואו ניכנס לאתר אופק ונבצע את שתי משימות בנושא. משימה אחת היא על סביבת החיים חורש, ובתוך המשימה הזו יש פעילויות מאוד נחמדות של התאמת בעלי חיים לסביבה, ונחל, סביבת חיים נוספת. איך אנחנו עושים את זה? אני עכשיו אסביר. בשלב הראשון, אנחנו נכנסים לגוגל, רושמים אופק, ואנחנו מקבלים את הדף הבא. בדף הבא, יש לנו אופק יסודי, הילקוט הדיגיטלי. אנחנו לוחצים על זה, ומופיע לנו מסך כזה. אנחנו רושמים שם משתמש וסיסמה. אני מקווה שיש לכם, ואם לא, אז תקבלו בהמשך. בשלב הרביעי אנחנו בוחרים את המשימות. אני מזכירה לכם, נחל וחורש. שתי משימות. יש הרבה משימות כשאנחנו כותבים התאמת בעלי חיים. ואנחנו נבחר שתיים. תודה רבה, להתראות. תודה שצפיתם בשיעור שלי. ונתראה בשיעורים הבאים. מקווה שנהנתם.